ברוכים הבאים לפטריוטים, העניינים, אהלן, שלום, תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בעינינו, ותראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, גיל ברינגר! ערב טוב. מה קורה? ברוך השם, אני רואה ששוב ליהקת אותי עם בני ציפר שעבר צעד, ושוב עם דינוש. כן, אל תלה, עוד לא רואים את המצלמה. סליחה, והיום אני מכיר אורח נוסף שעוד לא הכר. תכף אנחנו נכיר, כולנו נכיר אותו. אתה בסדר, שלומך בסדר. אני מצוין, אם יהיה עוד קצת יותר טוב, נשתגע. מעולה. בני ציפר, רבותיי, של הפפיון! זהו, תראו איזה התאמה, נכון? כל הכבוד לך. סוף סוף קצת תרבות פה במדינה הזאת. נכון. בלבנט. אתה לא לבנטיני, אתה אירופאי. אני לבנטיני, לא. הלבנטינים הם אלה שמתלבשים יפה ולמרות החום. תראו, נמצא איתנו היום מישהו חדש לגמרי, לא היה פה... חדש לי. יש לו חזות. פרש. אני לא מדבר על דינה, שאותה אתם מכירים, אני מדבר על יוני אייזנשטיין. יוני, תשמע, מקובל שמי שבא לפה פעם ראשונה מספר את מהלך חייו עד הרגע הזה. זה ארוך, ארוך מאוד. מי אתה, מה אתה, איך הגעת לפה בעצם? אני קמפיינר, איש דיגיטל, קמפיינים פוליטיים. אתה נראה חרדי. כן. זה נכון מה שאומרים עליך שאתה חרדי? כן, היום קצת מפחדים מחרדים, אז זה קצת בעיה. תיזהרו, אני גם הגעתי מאלעד, עיר אדומה. זהו, הגעתי מאלעד, עיר אדומה, תיזהרו. רגע, שם זה הצד החרדי? זה במקרה דינוש, היא גם חרדית, גם אישה, גם שמאלנית, לא משנה, עזוב, תכף נגיע אליה, זה סיפור ארוך, כן. אז קמפיינים פוליטיים ולא רק, יהדות התורה בקמפיין האחרון, בקמפיינים האחרונים, ו... אוקיי, בסדר. עבדת עם גפני? כן. יפה. ובפינת השמאלנית עמוקה ועמוקת, ושוב. לכיוון זה יוצא פחות טוב, אבל באנגלית זה יוצא יותר טוב, דינה דיין המכונה דינוש! מה קורה במצפה? בחבורי. אמן ואמן, כן יהיה רצון. המדבר יפה מאוד מאוד בקיץ. יש יעלים, מסתובבים. יעלים וקר בערב. וואלה. עם סוודרים. איזה יופי. הכי שווה. השתבח שמו. בעזרת השם, הכל אצלכם בסדר, וזה מקובל עליכם, מקובל עליכם. בואו נתחיל. במסגרת הזאת, אתמול שר האוצר ואני החלטנו על הארכת תקופת הזכאות של דמי אבטלה עד אמצע אוגוסט. היום אני בא עכשיו מהקבינט, קיבלנו החלטה פה אחד על הגבלות מסוימות בהתקהלויות, אבל הקלנו מתוך מחשבה על העניין הכלכלי, הקלנו על ההגבלות הללו ועשינו את זה פה אחד. אני חושב שהדבר החשוב הוא קודם כל שהתקבצנו כקבינט להחליט החלטות מאוחדות, וזה חשוב. טוב, קורונה, נו, מה אפשר לעשות? קורונה, עכשיו הם מגבילים עוד פעם, הם יורדים ל-50 איש. טוב, ההגבלות... שנייה, רק תן לי להגיד את הסטייטמנט, הוא נורא נורא חשוב. הבחינות באקדמיה התקיימו בזום, ומה עוד? יש איזה משהו חדש? טוב, זה הכי, הכי זה, בשביל העתיק זה מעולה. כאילו, לסטודנטים זה אולי... לא יודע מה הדיל שם. לא, כי, לא, תחשוב, יש לך מכינה בזום, והמבחן האמריקאי, למשל, באיזשהו דבר. ואז... כל בגוגל. אפשר להעתיק. בוא נאמר שהדודות שמשגיחות על הבחינות לא יהיו. לא יהיו, זהו, אבל בבית. לא, אבל אני מתאר לעצמי שעושים פורמט אחר. אבל יש בזה אי צדק. אבל לא משנה, בני, אתה מוטרד, אתה מודאג, אתה... מה, איפה אתה? איפה אני תופס אותך הערב? אני לא מוטרד כל כך. אני בכלל לבנטיני. הלבנטינים לוקחים את החוקים ואת התקנות ואומרים, אוקיי, בסדר, ככה. אוקיי, אבל ככה לא עובדת מדינה מתוקנת. בסדר, אבל בשביל זה יש בטוח, יש אלה שעושים את החוקים ואלה שהם כביכול מצייתים לחוקים. אוקיי. תראו, בגרמניה, אני יודע שמחברים שם, שם באמת אין, לא רודפים אחריך השוטרים, אבל האנשים בעצמם... צייטנים. צייטנים. ברגע שהם יושבים במסעדה, הם אוכלים, סביב השולחן הם בלי מסכות. ברגע שהם אפילו הולכים לשירותים, אוטומטית לובשים מסכה. אף אחד לא אומר להם או משהו. אין להם מסכות על הצבא. העניין בארץ זה באמת שאנחנו לבנטינים, זה הכל. אבל בסדר, זו מחלה... ישבתי במתחם התחנה ביום שישי, כל זמן ששתיתי סודה בשולחן, לא קיבלתי כנס. ברגע שבן אדם עומד, עוברים שם שוטרים ומחלקים כנסות. אני אומר, גם לא צריך להיסחף עם העניין הזה. מתחמים של בתי קפה, אני לא יודע אם אנשים שמו לב לזה במשטרה, בדרך כלל אנשים שם עובדים עם הפה. זאת אומרת, הם אוכלים ושותים בבתי קפה. רוצים לתת כנסות, תיתנו אותם באזורים אחרים. גם לא צריך להיסחף בדיוק באותם המקומות שבהם אין צפי למסכה. תגידו לי, אבל אתם מבינים מה קורה פה? אני לא מבין. יש מגפה, אין מגפה, העסק, יש דרמה, אין דרמה. היום באמת יצא לי לדבר עם אחד החבר'ה, והוא אמר לי דבר מאוד פשוט. אין אמון. בנבחרי הציבור, שמדובר על ליכודניק, בסדר? זה לא שמאלני, זה ליכודניק באר שבעי אורגינל. אומר, ישבנו בליל הסדר לבד, אני, אבא שלי ואימא שלי, רק שלושתנו, שמרנו על... פתאום אנחנו רואים אותה, לא מאמינים, ויותר מזה. לחוף הים כולם יכולים להגיע, אבל ללוויות יכולים להגיע רק 50.
משהו לא קוהרנטי ב... על השמחות זה 250 ולהלוויות 50. משהו לא מסתדר, ועוד לוויות בדרך כלל זה באוויר הפתוח. אנשים לא מטומטמים. לא, מה שלא מסתדר זה שאנשים לא, הם באופן אינרנטי לא צייתנים. ברגע ש, כמו שאמרתי, בגרמניה אומרים משהו, אנשים לא חושבים, הם מצייתנים. בגרמניה הם מאוד מדויקים בעניין הזה, יוני, בבקשה. נכון, וגמרנו. גילו דבר אחד בקורונה, שמי שיש לו יותר כוח ויותר השפעה במוסדות, במסדרונות של הכנסת, אז הוא יכול להשפיע יותר. נראה לי שהממשלה קצת פחדה פה עם כל הקטע של בתי הקפה, אפילו זה לא עניין כלכלי, פחדה פשוט מהוועדים, מהאנשים שיגרמו להם רעש בתקשורת, ולכן אותם היא השאירה פתוחה. לעומת זאת, ישר רצה לסגור בתי כנסת ולהגביל, למרות שזה רק 4%. למרות שזה רק 4% מההדבקות. יש אמת היגיון בדבר הזה, שזה צריך להגיד. בתי כנסת ולוויות, עם כל קרבתי לבתי כנסת וללוויות, הם לא מייצרים איזשהו מוב בכלכלה. לעומת זאת, הופעות, תיירות, כל הדברים האלה מייצרים גם משהו כלכלי. יש את מה לאזן עם בריאות הציבור. כי ראיתי שבצלאל סמוטריץ' צייץ היום מה קורה בבתי כנסת, ולא מהדוסים אמרו לו, תרגיע. אז נכון, אצלנו באמת, אני מסתובב בבני ברק ובתל אביב, מתוקף תפקידים, בשתי הדברים, אני רואה שבבני ברק מקפידים מאוד על ההנחיות, ומאוד קל גם בבית כנסת להקפיד על ההנחיות. מקפידים על, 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 על מסכות, על מרחקים. עד 20 אבל, מתפללים? כן, מקפידים כן על זה ככל היגיון, יותר. כמו שאמרת, יש היגיון. בהופעות אין היגיון שפתחו את זה. אין היגיון, ההדבקה לא, שם היא הרבה יותר גדולה. יש היגיון שרוצים שהכלכלה תנוע. בדיוק. זה הכל. אבל מצד שני, אם נלך לסדר. עכשיו אגב מדברים על פעימה שלישית. עוד לא אמרו איך מקבלים, מה מקבלים כאלה, אבל מבטיחים הרבה כסף. בעזרת השם שיגיע לאנשים. בבקשה להמשיך, תודה. אני לא פוסל את האפשרות לבחון, להחליף אותך כיושב ראש הוועדה. אני חושב שייתכן מאוד שלאור ההתנהלות הזו, שהתנהלות לא מקצועית ושפוגעת בשם הטוב של הוועדה לביקורת המדינה, ייתכן שהגיע העת לשקול את המשך כהונתך כיושב ראש הוועדה. ואני אומר זאת בצער רב, משום שאני מעריך אותך באופן אישי, אך צר לי. זה באשר יגורתי בא, אופיר סופר היה מימינה, היה צריך להיות יושב ראש הוועדה. והליכוד כנראה העדיפו שזה יהיה יש עתיד, ונתנו לאופר שלח, ועכשיו אופר שלח מתחיל לבוא אליהם עם כל מיני רעיונות, לעשות ועדת חקירה על הצוללות, ולבדוק אם הצוללת פה והצוללת שם. אז מיקי זוהר אומר, יכול להיות שאנחנו נוצא, אני לא יודע אם הוא יכול אגב להחליף אותו, אתה יודע אם הוא יכול להחליף אותו? על פי חוק זה חייב להיות של האופוזיציה, זה הדבר היחיד. לא, זה ברור. אבל ימינה באופוזיציה, למה לא הלכו? למה לא הלכו על אופיר סופר? בוודאי שיש לו רוב, יש לו רוב שיחליף, מה הבעיה? נתניהו לא מעוניין במישהו מימינה. אבל באמת זה קצת מצחיק עם הליכוד, שאחת הבעיות העיקריות של הליכוד זה חוסר יכולת למשול. לאורך 40 שנה, זה הפק הגדול, סליחה, זה הבעיה העיקרית של הליכוד במדינת ישראל. מצטטת את ברדוגו, אני מבין. לא מצטטת את ברדוגו, זה דברים שאתה רואה. תקשיב, יכלו לשים את אופיר סופר, ושמים לך את אופיר שלח, כאילו, באיזה סרט אתם חיים, מה חשבתם? אבל יותר מזה, מיקי זוהר מרביץ השבוע יפה יפה. נהניתי לשמוע אותו קורא לישראל כץ אשכנזי מתנשא. היום הוא התנצל, אבל חזר פה. לא הייתה לו ברירה, קיבל הנחיות כנראה מלמעלה להתנצל, אבל אמר את אשר על ליבו. נו, אבל... ונכון, ואני גם חושבת שמה שקרה פה מהרגע שישראל כץ נכנס... ישראל כץ אשכנזי מתנשא? לגמרי, וגם מנותק לגמרי ממה שקורה בשטח, נתן לפקידים שלו... רגע, זה לא גזעני להגיד את זה, סליחה. לא, אני לא. לא, מותר, מותר. למה מותר? זה הכללי. ככה, כי אני אגיד את זה, כי זה בדיוק מה שישראל כץ עשה פה בשלושת השבועות האחרונים. נתן, תקשיבו, אני אתן לכם דוגמה. עובדי הבמה הגיעו אליו, עשו איתו הסכמים, נתניהו אמר, תיתן להם, תשחרר להם כסף. ישראל כץ שלח אותם לקרן טרנר, אבל זה התפקיד של שר אוצר. הרי זה התפקיד הכי כפוי טובה. בני, לא בעת הזאת. כל שרי האוצר, זה התפקיד הכי כפוי טובה, שאף אחד לא רוצה לעשות אותו. וברור שתמיד כועסים עליך, אם הוא היה נותן כסף, לא היו אומרים לו שהוא אשכנזי. אבל השאלה אם זה קשור לעובדה שהוא אשכנזי. קשור לגמרי, ומתנשא. מה הקשר? זאת אומרת, כחלון היה פועל אחר. אין שום קשר, שר אוצר הוא דמות לא פופולר. כחלון היה אשכנזי. ישראל כץ, אחד האנשים הכי... לא, אבל למה את לקחת את זה למקום של אשכנזי? מה הקשר שהוא אשכנזי? לא הבנתי. מיקי זוהר לא אמר לו את זה סתם. זה לא סתם שהוא אמר לו את הדברים האלה. ישראל כץ היה אחד השרים... בגבעת אולגה, לא? הוא לא קל בקיסריה. אחד השרים... מה פתאום? כץ, מה פתאום? כך לא נהיה בגבעת אולגה. כץ, בכפר אחים. אני תקוע. יוני, בבקשה. אני התרשו לי פחות להתרגש פה מהאמירה של... מההשתלחות המילולית של מיקי זוהר באופר שלח, כי רק לפני שבוע אנחנו נתקלנו באופר שלח אחר, שההשתלחות שלו הייתה כמעט על גבול הפיזית,
ואנחנו ראינו שההתנהלות הייתה אחרת בתקשורת. ישר רצו לגנוז את הקלטת, ומיד אחרי זה התחילו לערוף ראשים. אני חושב שההשתלחות של אובמה, לא נעים להגיד, כי הוא ראה שתי עיתונאים, עיתונאים מוצלחים, אבל יש להם כיפה על הראש, וזה היה נראה, אני אקח את זה, אם דנה אקחה את זה לדתיות, אני אקח את זה לקטע הדתיות. אגב, ההצעה לוועדת חקירה בנושא של הצוללות נדחתה בדיון הזה, כי לקואליציה יש רוב. יש לנו קונטרול, האם יש לנו את הציוץ של יעקב עמידרור היום, ב-103, אז אני אקריא לכם אותו, אין לנו אותו. יעקב עמידרור התראיין אצל בן כספית וארי אלדד ב-103, והוא אמר בין היתר, אם לא היינו מאשרים לגרמנים למכור צוללות למצרים, הם היו קונים את אותן צוללות מהצרפתים, מהקוריאנים או ממדינה אחרת. לא הייתה לנו יכולת למנוע מהמצרים לקנות צוללות. העדפנו שזה יהיה מגרמניה, וההחלטה התבררה כנכונה. אז למה מיקי זוהר לא רוצה שהמבקר יבדוק את זה? מה אכפת לו? אני מבין שיש את כל הראיות והכל ממוסמך. למה? כי שיש ועדת חקירה, אז תמיד מוצאים משהו, לא? אבל אגב, אני גם רוצה לשאול שאלה הפוכה. מה אכפת ל... זאת אומרת, למה אופר שלח כל כך רוצה להעביר את זה למבקר המדינה? אני זוכרת יש עתיד, מלכלכים על מבקר המדינה הזה בתור איש של נתניהו, אז עכשיו הם פתאום כן מאמינים שאיש של נתניהו יחקור את ענייניו של נתניהו? רושם לי את זה לציוץ מחר. לא, אבל אני חושב... אם נהיה באמת קורקטים וזה, זה לא בסדר להגיד שאם משהו לא מוצא חן בעיניך... אוקיי, טוב, שימו לב, זה בבריכת טראמפ, כיכר טראמפ, בפתח תקווה נדמה לי. כן. אוקיי, בפתח תקווה. שמת לב איך אני אומר בפתח תקווה? כן, יפה מאוד. ושפכו שם צבע כאילו דם. זה מה שיקרה לנו עם הסיפוח, וזה נורא, וזה מה שהולך להיות. והיום ראש הממשלה אומר, טראמפ, לא טראמפ, גנץ אומר בכנסת היום, כל מה שהוא לא קורונה יחכה עד אחרי הבחירות בארצות הברית, עד אחרי הקורונה, עד אחרי הזה, יחכה. ונתניהו אומר, כל הנושא של הסיפוח בכלל לא קשור לכחול לבן, אנחנו מדברים עם האמריקאים, זה לא קשור, כן ירצו, לא ירצו, אנחנו נתקדם עם הסיפוח הזה, נעשה מה שאנחנו רוצים. למה אתה לא אומר ריבונות? את צודקת. כל מה שאמרתי, תתקנו ריבונות. כן, סיפוח. תראו, מצד אחד, זאת אומרת, קשה לי להגיד משהו. אני חושב שכל העניין הזה של הסיפוח... תגיד שאתה כדעת נתניהו. מה שנתניהו יחליט, אתה בעד. מה שנתניהו יחליט, אני בעד. אז השאלה באמת אם הוא יחליט בסוף על הדבר הזה. כי זה כן... נשמע לא טוב, כי מצד אחד, אני אישית, עם כל היותי זה, אני לא מרגיש שזו התלהבות גדולה מהסיפוח הזה, אני מוכרח לומר, ומהעוד... ומישהו יודע כמה פלסטינאים אנחנו מספרים? לא, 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 יש פה איזו בעיה מובנית עמוקה, כן? כי הימין לוקח אותנו עכשיו בצעדים, לא צעדי ענק, אבל לאט לאט, למדינה דו-לאומית, אחת. זה לא. איזה דו-לאומית? שזה לא. איך הגענו לספין הזה של דו-לאומית? יש לנו זהבה גלאון אחת. אני יודעת שאני בשולחן... אני שואלת שאלה. אז אני אסביר. כמה פלסטינאים, מישהו יודע? בואי, אני אענה. אתה רוצה להסביר לך? כן. אתה רוצה להסביר לך? הוא יסגביר לך. הוא יסגביר לך. קרוב ל-500... לא, והוא גם עורך דין. צריך מילה לימני, ימני שמסביר לשמאלנית. כן. יש קרוב בין 400 ל-500 אלף ישראלים בשטחי C, ולא יותר מ-100 אלף ערבים תושבי יהודה ושומרון. פנימה לתוך מדינת ישראל, תיתן להם אזרחות. אבל גם בירושלים, זאת לא הבעיה. תיתן להיות יהודי. כן, אני רוצה שיהיה קודם כל יהודי. אתה רוצה לספח אותה? אני חושב שזה מקסימום שלך. הבעיה היא שכאן... רגע, גיל ברינגר, בבקשה. אבל אני רוצה להגיד משהו קצת אחר. קח אותנו, בוא תרים לנו קצת. אני רוצה להרים בדיוק. תרים, זה מה אני עושה בדינה, אז אני רוצה טיפה להרים את הרמה. כן. כשאני רואה... לא, אין לתאר, אין לתאר. דינה, אני בטוח, את תתחברי למה אני מבטיח לך. כשאני רואה דם במקווה מים, גם אם זה פתח תקווה, אז זה מחזיר אותי חזרה למצרים, וגם שם היה ערב רב, שלא הבינו שאנחנו רגע לפני הגאולה, וגם הם לא רצו את ארץ ישראל. זה דבר תורה. אנחנו חוזרים לזה, אבל אני מבין שאנחנו לא בפרשה, אתה מבין? עברנו בפרשת שלח. טוב, כל הדם הזה זה גימיקים... עוד שנייה, בוא כבר תהיה ליוני להשחיל מילה. אני רוצה להגיד משהו אחד לגבי... אם אנחנו נחזור שנייה אחת לגבי המיצג המבחיל הזה... שוב מורידים את הרמה, אתה רואה? כן, אני דווקא כן אקח את זה למיצג. אני אגב כתושב פתח תקווה ועברים, כי גדלתי ונולדתי בפתח תקווה... לא נפלנו מהכיסאות. כן, תמשיך. כן. לא הכרתי את הכיכר הזאת, אז אני מאוד אשמח שדונלד טראמפ
טראמפ ידע שיש כיכר השמאל בפתח תקווה. אבל בוא ניקח, עכשיו הוא שמע את זה בטוח. get to the point. הפוינט הוא כזה, השמאל מאוד אוהב מיצגים. הוא אוהב מיצגים עם חבל תלייה, והוא אוהב מיצגים בכיכר רבין, אבל הוא תמיד יזכיר לנו איזה מיצג שהיה לפני 25 שנה באיזשהו... הייתם חזקים בו. זה היה מיצג חזק. אגב, סגנית... נתנו לו פרשנות אחרת. סביונה רוטלוי, אתה יודע מי זאת? השופטת, רוטלוי. לשעבר, סגנית נשיא בית המשפט... בית המשפט המחוזי בתל אביב. אתם יכולים להראות לנו שנייה את הדם בזמן שאני מדבר, כאילו שיהיה לנו תמונות וכל מיני הזה. סגנית נשיא בית המשפט המחוזי בתל אביב לשעבר, השופטת בדימוס סביונה רוטלוי, כותבת על הדבר הזה, רעיון מדליק הממחיש את הסכנות שבסיפוח. יפה. בואו נמשיך הלאה. מי צייץ? אוקיי, ידיעות מפלסטין, זה חשבון שאני עוקב אחריו בטוויטר, צייצן פלסטיני, הוא מביא כל מיני ציוצים של פלסטינים, והוא כותב, פלסטיני שכותב, יש ישראלים שאומרים שהם נגד הכיבוש, והולכים לצעדות וצועקים ברחובות וכו', אבל אז הם הולכים הביתה, לבית שהמשפחה שלהם רכשה, רק בגלל שמי שגרו בו הם עכשיו פליטים חסרי בית. Yes. וזה כל כך נכון, שיש כל כך הרבה שמאלנים שגרים בעין עוד ובעין כרם, ובבקעה, ובתל אביב, וביפו, ובכל המקומות האלה, או לא לדבר על כל מיני, שכל הקיבוצים, שחלק גדול מהקיבוצים, על 430 כפרים של פלסטינים שברחו או גורשו ב-48, בזמן שהמתנחלים, כמעט נגיד 98% מהם יושבים על אדמות מדינה בכלל, אבל הם באים וטוענים נגד המתנחלים. מישהו רוצה להגיב על הדבר הזה? נחמד הפלסטיני הזה. ישר דרך, מה שנקרא. טוב, לא הייתי. השאלה באיזה מקום זה בא. כלומר, הוא בא גם נגדך ונגד כולם. זאת אומרת, זה לא כל בא. לא שונה, אבל הוא אומר אמת מסוימת. שיפסיקו לחנך אותנו, כל אלה. כל אלה שגרים ביפו ובעין עוד ובעין כרם ובקטמון וב... אני מסכים, אני מסכים לגמרי. זאת אומרת, אין הבדל. אנחנו באנו הנה... וכבשנו את הארץ הזאת, לא כבשנו אותה בצבא, כבשנו אותה ברגליים, לא ברגליים שלנו, וגמרנו, די, הארץ שלנו, כמו שצרפת אבל אולי שהשמאל יבין שהבעיה היא לא 67, הבעיה היא ב-48. מבחינתם, כן. זאת לא בעיה, זה העניין. אוקיי, טוב, מה שקורה כרגע זה שאנחנו יוצאים להפסקת פרסומות. מה, כשכולנו מסכימים שהפלסטיני צודק? מדהים. אנחנו מאבדים קהל. לא, לא, זה נורא. אחרי הפרסומות אנחנו חוזרים, אז תהיו איתנו בקשר, ביי, צ'או. אוקיי, אוקיי, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מרבע לתשע עד רבע לעשר, יפה, זה השתנה פה, זה מעניין. עכשיו שימו לב מה קורה פה, איזה שולחן יש לנו היום. חוזרת בתשובה חרדית, חרדי מהבית, אני מסורתי, גיל ברינגר, ציונית דתית, קלאסית, קלאסית. ובני ציפר, הוא אמר חילוני, הוא חוזר בתשובה גם. זהו, הכל מתהפך, זאת אומרת, בדרך כלל בערוצים אחרים אני כאילו הימני הריאקציונר. פה אתה המתון. המתון השמאלני כביכול. הולכת לראות האוכלוסייה הישראלית בעוד 20 שנה, 10 שנים, כמה? אינון, 30. כיתות א' ככה יראו. אז אנחנו נהיה אשכנזים המתנשאים. אתה לבנטיני. אוקיי, רבותיי. אתה תהיה מיוחד. תהיה מיוחד. תהיה דתי, את רואה את בכיפה. לא, אני לא רוצה שנהיה דתי. בסדר, עכשיו אתה רוצה לראות. אני רוצה לראות את הדרכים שלך. יאללה. סעד. טוב, זה הנער ידידיה אפשטיין בן 14, כבר כולכם מכירים אותו. אחרי אמיר השכל שנעצר, באמת, עשו מזה פה, מי ישמע, באמת, נעצר שמאלני. העצור הראשון במדינת ישראל, לא היה לפני זה. עכשיו יש את לאיזון, עכשיו מדברים על ידידיה. קיצור, ידידיה, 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 ערב המשטרה כבר אומרת, הוא פרובוקטור, הוא כן קיבל מים, הוא כן זה, הוא קיבל אזיקים בגלל שהוא מעל גיל 14, וכל מיני סיפורים. דעתכם רבותיי, מי רוצה להתחיל? בבקשה, יוני. אני חושב, עזוב, בוא נעזוב שנייה את התגובה של המשטרה ואת מה שהוא טוען שהיה. אני חושב שסתם להסתכל על התמונה של ילד בן 14 עם אזיקים בידיים וברגליים, אני חושב שזה עיבוד טוטלי של כל ה... שכל הישר של המשטרה, ואני חושב שזה מתקשר פה לעוד המון דברים שקרו פה ב... רגע, ואם... זה ממש לא... כאילו, מה... הוא לא מחבל פוטנציאל. זה קורה כל הזמן, שיש כל מיני דברים צעירים... נכון. שעוצרים אותם, אתה לא רואה את זה פשוט. אני אתחבר לדתיות שדינה אמרה מקודם, אם הוא היה אתיופי או כל דבר אחר, על בנאדם שלא עשה שום דבר, והמשטרה אפילו לא טוענת שהוא עשה שום משהו, אני לא חושב שהיא הייתה עושה... אנחנו מדברים על זה רק בגלל הטייס הזה,
כן, זה רק גידות פעם. תגידי אשכנזי. אשכנזי הזה, אבל כאילו, אין מעצרים במדינת ישראל, לא נעצרים פה יום-יום מעצרי שווא, שמגיעים לשופטים, והשופטים אפילו לא מסתכלים עליהם. ושולחים אותם אחר כבוד. לא יודע, משום מה, אני בעד המשטרה לפעמים. שולחים אותם אחר כבוד. לא, אבל גם יש פה מלא מעצרי שווא. באותו יום של אמיר אסכל, נעצר ברמלה ילד בן 14. אתיופי. בן העדה האתיופית, נעצר על לא עוול בכפו, מעצר נוראי. איך את יודעת? נוראי, אני ראיתי... איך את יודעת שהוא לא עשה כלום? ילד בן 14, זה היה פסיליזציה. אני רוצה להבין, אל תשקר על משטרת ישראל. אבל אי אפשר, אי אפשר, עדינה, יש מיכה, תצאי קצרה. או שעושים סדר, או שאסור לעצור אנשים. השאלה אבל בכלל היא לא אם הוא עשה משהו, לא עשה משהו. אם יש הצדקה לזה שילד בן 14, צריך להיות אזוק בידיים וברגליים לספסל במשך כל הלילה. זאת השאלה. מה פחדו שיעשה? לא, מה זאת אומרת? תלוי מה הוא עשה, לא? תלוי מה הוא עשה. גם פה המשטרה לא טוענת שהוא עשה משהו. לא, שנייה. גם אם הוא שדד בנק, לא צריך לעצור אותו בלילה עם הידיים והרגליים. את דרק רוטשילד לזכרו רצחו ילדים בני 14. אבל כששוסו ירצח מישהו בתא המעצר, זאת לא הייתה הבעיה. יש נהלים של המשטרה, ותהיו פעם, זה נורא פופולרי להיות נגד המשטרה אוטומטית. רק אם אוחנה הוא שר הבט"פ. די, נו, בסדר. קודם כל, אני לא בטוח שהכל הלילה באזיקים. בואו נעשה את ה... אפילו התמונה הקטנה. אני מרגיש שיש פה איזה קצת פייק ניוז מסביב. אני לא יודע, לא מכיר את הסיפור, אבל נראה לי ש... לא, אבל יש משהו במה שבני אומר, שאומר, חבר'ה, אי אפשר כל היום בשיח זכויות האדם הזה, שכל תמונה של מישהו שנעצר, בין אם זה פנסיונר טייס, או ילד בעיר העתיקה, או נער אתיופי, או ערבי, או זה, תמיד כל הזמן באים בטענות למשטרה. בשקט, בבקשה. אני אגיד את זה בשקט כדי שתיתן לי להגיד את זה. כן. משטרת ישראל עוצרת המון אנשים על לא עוול בכפיהם. המון. היא עוצרת ילדים קטנים. משטרת ישראל צריכה טיפה להתאפס. היא משטרה קצת אגרסיבית מדי. רגע, זה לא נראה שיש פה סדר. לא נראה שיש פה סדר במדינה. מה שמבאס אותי... לא נמצאת בצרפת או בגרמניה, אבל אני חייב במדינת ישראל. או בארצות הברית. בארצות הברית, אם רואים שוטר, אז הם בורחים. ג'ולד, לא יודע, יש היחס שמקבלים פה אנשים. המשטרה לא מצליחה ליצור גם יראה מפניה, כמו שבארצות אחרות. ולכן אולי זה מגיע תמיד להסלמות כאלה שצריך לאזוק אנשים. אין פה, כמו שאתה אומר, אנחנו בלבנט. אין פה סדר, כי כל אחד עושה איש החפר. ועדיין זה לא מצדיק את זה. המדינה פה הזדעזע, אני זוכר לפני כמה חודשים, כשהסתבר שאדם מבוגר, קצת יותר חשוב מהנער החרדי הזה, היה עם פשפשים במזרן. הבחור הזה היה על ספסל כל הלילה, אזוק בידיו וברגליו. ככל שהמידע הזה נכון, אני לא יודע, אם זה פייק הוא פייק, אבל ככל שהמידע הזה נכון, אני מזועזע מהדבר הזה. אני לא חושב שנה בן 14, ככה צריך לבלות את הלילה. יש דברים מזעזעים, אבל עדיין לא צריך אותו. על מה הוא מעוקב? הוא לא מחשש, הוא אוכל איתי פלאפל, אל תספר סיפורים. הוא אוכל פלאפל, הוא לא עושה לך שום דבר. הוא אוכל פלאפל, הוא לא עשה שום דבר. אתה תקבל תביעה אישית. הוא לומד עורכי דין, הוא עוזר של איתמר. אתה מקבל תביעה אישית, אין שום דבר. אין לו שום דבר, אין לך שום דבר. סליחה, לא, אתה לא יכול לעכב אותו, אין לך שום דבר, אין סיבה לעכב אותו. סליחה, אדוני. לא, אין לך שום סיבה לעכב אותו. על מה? על מה? אתה לא מספר פה סיפורים, על מה אתה מעכב אותו? אין לך, על מה אתה מעכב אותו? על מה? טוב, זה מעצר של פעילי להבה שיצרו מעצר מנע, כמו שלדעתי קוראים לדבר הזה, שלא יעשו פרובוקציות או יפגעו בשנייה במצעד. תכף תגידי מה שאת חושבת, אני רק אומר לסבר את האוזן של אנשים, שיבינו מה ראינו. בן אדם אוכל פלאפל, באים אליו שוטרים, לא נותנים לו לגמור את הביס, לא נותנים לו לגמור את הביס, אומרים לו, בוא, עכשיו אתה מעוקב לחקירה. בבקשה, עכשיו תגידי, כן. נו, משטרת ישראל עוצרת אנשים בצורה אגרסיבית, יותר מדי, ידה קלה להדק המעצר, עוצרת אנשים באמצע החוק שאוכלים פלאפל. את שמה לב, אגב, שזה שוב אותה אוכלוסייה שנעצרת? אני אגיד לך מה. לא, אמיר, אז כאלה לא... חרדית וסרוגים? רגע, אני יודעת שמי שיושב בבתי הכלא הם מזרחים. ביי פאר. מזרחים יושבים בבתי הכלא. כן. זה נכון. מזרחים. זה נכון. נקודה. והשופטים אשכנזים. והשופטים אשכנזים. זה צריך להגיד. זה מה שאני יודעת. והנתון הזה נובע מזה שזה אנשים שנעצרים. בסדר, אבל זה גם, שוב, זה איזה מין אמירה כזאת שהיא כללית כל כך. מה? מה? אבל זאת המציאות, צריך להתייחס אליה. ברור, המציאות קיימת, זה כמובן לא קשור לזה, זה קשור לזה שבדרך כלל, בכמעט כל מדינה שאני מכיר, מי שנעצר הוא בדרך כלל מסוציו-אקונומי נמוך, כי כנראה שהעשירים לא גונשים. רק שפה סוציו-אקונומי נמוך זה יותר מזרחים. מסוציו-אקונומי גבוה זה יותר אשכנזים. בוא ניקח את זה, אבל כן אולי למקום הזה שכן סטיגמה גורמת לשוטרים לעצור או לא לעצור. יש פה פרופיילינג. וגם המשטרה באה לחפות פה על דבר שהיא גרמה לו.
היה לה פשלה לפני כמה שנים עם אישי שליסל שהלך ורצה... שירה בנקי, זכרה לברכה. כן. היה לה פשלה, ומאז היא מנסה לחפות על הפשלה שלה. אותו בן אדם כבר שוחרר, אותו בן אדם, אבל אנחנו ממשיכים להישאר עם אותה סטיגמה. מי, שליסל? שוחרר לו? לא, לא, אני אומר, אותו פעיל כבר שוחרר, אבל אנחנו נשאר עם אותה סטיגמה. את מי אנחנו עוצרים? אנחנו עוצרים רק לפי פרופיילינג ידוע מראש, והמשטרה מנסה לחפות על הפשלות שלה. אגב, על מה עצרו אותם? זאת אומרת, מה הייתה העבירה? הם לקחו אותם, אפילו לא זה, לקחו אותם לתשאול במשטרה. אין להם כמה שאלות שצריך לשאול אותם. שאלה בשביל שלא היו בזמן האירוע. בדיוק, אחת לשנה מדללים את הרחוב מאוכלוסייה חרדית ודתית לאומית, שעם יותר מדי פאות או יותר מדי זקנים שלא באים טוב בעין למשטרה. לא, לא, בני, זה נכון. זה לא נכון. בני, זה נכון. אני היום אגב נכון. לפחות אתה איתי. נו, באמת. כן, עומדים אנשים ומשחררים אותם אחרי המצעד. ברחוב, בזמן מצעד הגאווה. מישהו חרדי. בסדר, אנחנו רוצים למנוע. תראה, אחד התפקידים של המשטרה זה למנוע דברים. בסדר, אז היא מונה. יכול להיות שהיא טועה, יכול להיות שזה... אני לא מזועזע מזה. בואו נגיד, מה עשו לו? אפשר אבל אגב, זה בדיוק מראה, הסצנה הזאת שראינו מראה כמה אין כבוד למשטרה בישראל. אבל לא בטוח. מתווים מתווכחים איתו, בארצות הברית מישהו היה מתווכח עם שוטר. אבל אין כבוד לאזרח בישראל, אזרח יושב אוכל פלאפל ועוצרים אותו. היו עוסקים אותו על הרצפה והיו שמים לו את הראש על הפלאפל. אבל למה צריכים באמצע הפלאפל לעצור אותו? מה זה משנה? עצם זה שאין כבוד למשטרה ואין כבוד לחוק בכלל, אז זה רק מראה כבוד למשטרה, צריך להיות כבוד לאזרח. אין כבוד לאזרח. לפני כמה שנים היה גם מעצר אלים ממש של בחור אוטיסט בשם, אני חושב, רוזנברג. זה לא יצר כל כך הרבה. המשטרה גורמת לזה שאנחנו נפסיק להאריך את הפעילות. אוקיי, בואו נמשיך. כולם, תודה רבה לבית הפתוח שהזמין אותי לנאום כאן היום מול כולכם. שמי רינה ואני כמעט בת 10. אני אחות, בת, נכדה, נינה ועוד. אני אוהבת לצייר, לרכב על רולר בלייד, אני אוהבת לשחק בטלפון ובמשחקי כדור. אני גם ילדה טרנסג'נדרית. יפה, היא למדה את המילה הזו, זה כנראה מה שילדים בני 10 לומדים, ואני רוצה לומר לך... 9, לא? היא אמרה 9 או 10? היא אמרה, אני כמעט בת 10. אוקיי. היא ממש לפני רגע לימדו אותה לעבור מעבר... בוא נגיד 10, אוקיי. לפני רגע לימדו אותה לעבור מעבר חצייה, כי הרי ילד לא עובר מעבר חצייה עד גיל 9. נכון. אז בגיל 9.5 הוא כבר יכול להחליט שהוא רוצה לעשות ניתוח לשינוי מין. תראה, גיל 16 בישראל ובהרבה מדינות בעולם זה גיל ההסכמה ליחסי מין. זה נראה לי פשוט לא נתפס בשכל האנושי שעד גיל 16 אסור להם לקיים יחסי מין, אבל מותר להם כבר לפני גיל 10 להחליט שהם חותכים איבר, מוסיפים איבר. לא, לא בטוח שהיא חתכה או לא חתכה. לא משנה, אבל היא כבר מדברת על זה שהיא רוצה לעבור איזשהו שינוי מבחינת הזהות המינית. מבחינת הזהות המינית שלה. זה לא נתפס הדבר הזה. הרי למה עד גיל 16 אנחנו אומרים שההסכמה לא נחשבת? מכיוון שאנחנו מבינים שהאישיות עוד לא התפתחה בשדות המיניים של האישיות. איך יכול להיות שכאן אנחנו נעשה ניתוח פולשני כזה? אני אגיד משהו שחבריי בשמאל לא יאהבו, ושתבינו שאני בן אדם... כאילו, אין לי שום בעיה עם הקהילה הלהט"בית, אם זה במשפט, כאילו, שום דבר. אנחנו גם מתנגדים לאלימות מכל סוג שהיא. אבל זה מזעזע אותי לראות את הילדה הזאת, ילדה צעירה, בדיוק מהטעמים שאתה דיברת עליהם. אני חושבת שזה סוג של איזה שטיפת מוח, או אני לא יודעת מה, אולי יש לה... אני לא מצליחה להבין, אני לא מצליחה להבין את זה. הרבה יותר מורכב. ההתעסקות הזאת בגיל הזה היא נוראית. אני חושב, אי אפשר לשפוט את זה. אני חושב שהמהיכרות, כאילו, מה זה הטרנסג'נדריות? מה זה להיוולד לתוך גוף שאתה, לתוך מין שאתה לא... אני בטוח שזה דבר שהיא סבלה ממנו, הילדה הזאת. וכמו שעושים הרבה ניתוחים בדברים, כלומר, שאדם סובל ממשהו... אני לא חושב שהניתוח פה מדובר, לא יודע... לא, לא יודע ניתוח, זאת אומרת, איזשהו תהליך, לא, יכול להיות ש... לא, אני אגיד לך מה... תהליך מסוים, תהליך אפילו טיפולי, טיפולי מסוים. אני אגיד לך משהו, אני יכול להבין... ילד, אני יכול להבין שילד... לא, כי אחר כך אם דוחים את זה, הרבה פעמים זה גורם לנזקים בלתי הפיכים. לא, אבל אני אגיד לך משהו אחר. העניין הוא בעיניי לא זה. כלומר, לדעתי כן יכול להיות מצב שילד יש לו את הרצונות שלו והמאוויים שלו, והוא מרגיש שזה הוא, וגם בגיל צעיר, וצריך לכבד את הרצון של הילד, אוקיי? ואני כן מקבל את זה. לי מה שמפריע זה שלוקחים ילד או ילדה במקרה הזה, אם זה היה את עצמה כילדה, ושמים אותה על במה, באירוע גאווה,
בפרסיה, שהיא צריכה להיות בטלוויזיה, וצריכה כאילו... לכל חייה. זה... למה מנצלים פה ילד לתוך האירוע הזה? הסיפור פה הוא גבולות של הפוליטיקלי קורקט. בעצם, לפני כמה זמן התנהל פה איזשהו... בבחירות הראשונות, לדעתי, התנהל איזשהו קמפיין של אבא ואמא שווה משפחה, וישר כולם תקפו ואמרו שזה לא פוליטיקלי קורקט להגיד את זה. אבל להעלות ילדה בת 10, שכמו שאמרת, זה בכלל לא המוח עדיין לא התפתח לשלבי הסכמה ודברים כאלה, ובכל זאת נותנים לה לגיטימיות לדבר על זה, אני חושב שזה פשוט עיוות של כל... אוקיי. אני רק רוצה להראות לכם את הציוט של סמוטריץ', שאגב, הציונות הדתית די שותקת בעניינים האלה. גם הציבור החרדי לא לדבר. לא, זה לא הציוט הזה. הוא כותב, כן, 1,500 איש ניצלו מינית ילד מבולבל. יש לו ציוץ הרבה יותר מפורט, כן, שהוא... טוב, זה לא הציוץ. עדיין יש סכנה בזה שלא עושים את השינוי הזה בג'נדר. אחר כך זה גורם להרבה מאוד בעיות פסיכולוגיות. אבל בכל סיטואציה אחרת לא היו נותנים בכל סיטואציה אחרת, לא באירוע גאווה, בכל דבר אחר, באירוע פוליטי, לא נותנים לילדה בת 10, והיו ישר תוקפים את הדבר הזה. כי היא לא אמורה לעמוד שם על הבמה. אני מקבלת את מה שאתה אומר, אני לא נכנסת בכלל לדיון הזה. אין פה שאלה על פרטיותו של אדם ואיך מגדלים אותה והכל. אני בטוח שההורים שלה... אבל למה להעמיד אותה ככה? לא, ורק הקהילה הזאת מרשה לעצמה לעשות כזה דבר. זה נראה שרק לקהילה כזאת מותר לדבר. מרשה לעצמה לקחת ילדה בת 10, לשים אותה על הבמה ולהיות הפרזנטורית של הקהילה, זה דבר מדהים. גבולות השיח בקהילה משתנים כשזה מדובר בה. אוקיי, טוב, בואו נמשיך רבותיי. מציאץ. בן כספית, אדם שמוצא פרנסתו מראה. קובי אריאלי צייץ כל כך הרבה דורות, ודווקא הדור שלנו זכה ביאיר גולן. בן כספית צייץ, אדם שמוצא פרנסתו מחידודי לשון והתבטאויות יידישאיות, מתגולל על מי שנלחם כצנחן צעיר בצבא הסורי ואש"ף בלבנון הראשונה, הוביל פשיטה על מחבלים במיידון ב-87, היה מג"ד 890, מג"ד גפן מבה"ד 1, נפצע בקרב בסוג'וט, אבל המשיך לנהל את הלחימה, היה רב"ח מבצעים במטכ"ל, בחט הנחל, הוביל את הנחל, וזה ממשיך וזה ממשיך. טוב, בן הוא קולגה שלי ושותף לי לתוכנית. אז אני אמרתי לו היום שגם לליאור שליין מותר לרדת על קהלני שהוא באמת גיבור ישראל. אז אולי אנחנו נרד עליו. אני הרגשתי עוד הפעם שדמות הצבר, איש הצבא, יורד על החרדי, היידישאי. מה קובי אריאלי אמר? קודם כל הוא לא התגולל. הוא בסך הכל התבדח על יאיר גולן. עכשיו אני רוצה להגיד משהו. לא שירותו הצבאי של יאיר גולן הוא זה שעומד למשפט הציבור. מה שעומד למשפט הציבור זה הדעות המוזרות והיישומים החוזרים והנשנים, ואם אפשר להגיד גם האובססיביים של יאיר גולן את החברה הישראלית, כאילו מדובר פה באנשים שהם בין פוטנציאל לנאצים לכבר ביצעו את ההשמדה ההמונית של הפלסטינים. אנחנו לא שם. מה גם שהוא היה גם איש צבא. שיקול הדעת המוזר של יאיר גולן הוא זה שעומד למשפט הציבור. כן, הוא היה ממשתפי הפעולה עם מה שהוא רואה היום כחורבנה של המדינה והליכתה לכיוון זה, ועכשיו פתאום הוא עשה מין תשובה כזאת. מה אתה מקשקש? כאילו, מה שעומד פה לעניין זה שיאיר גולן פשוט מצטייר, בעיניי לפחות כאדם, מצטייר לומר לא חכם. אני חושב שמוזר. אבל בסוף הגמל... אבל אמיץ, אבל אמיץ. בדרך כלל זה ביחד, אמיץ וטיפש. לא חכם, כאילו שהכל... בסוף הגמל לא רואה את הדבשת של עצמו. אם ניקח את הציוץ של בן כספית ורק אולי כדאי תשימו אותו ותשנו כמה מילים, ותדברו על מפקד בסיירת מטכ"ל, ועל לוחם במבצע סבנה וכל זה, תגיעו לביבי נתניהו, אני חושב שבן כספית הוא האחרון שיכול להתגולל על קובי אריאלי. אני קצת ההיפוך הזה בשמאל, כן? התקופה האחרונה הביאה איתה שלל רמטכ"לים, סגני רמטכ"לים, אנשי צבא, וזה בעצם האליטה השמאלנית, זה האנשים שהשמאל נושא אליהם עיניים. לא עובדים, לא פועלים, לא אנשי שכונות, לא אנשי עיירות הפיתוח. זה לא מעניין את השמאל, השמאל הפוך. אוקיי, טוב, רבותיי, ברשותכם, אנחנו יוצאים לעוד הפסקת פרסומות וחוזרים. הנה. אהלן. תודה שתדרתם אלינו. היא מצייצת בטוויטר, ברח לי הציוץ עכשיו, טלי מורנו, שהיא פוטרה מהרואה חדשות 13 תגובות. מי שמחפש עיתונאית יד שנייה עם ותק של שני עשורים, ככה היא אומרת, שיפנה. מה קורה בערוץ 13? לפי מה שאני מבין, מדובר שם בגל פיטורין. הברושים ירקינו ראש. לא, זה לא מצחיק. לפטר אנשים זה תמיד לא מצחיק. לא, לא, גם בעיניי. ובטח לא בתקופה הזאת. אבל הברושים ירקינו ראש עדיין. אני גם נגד תמיד כל הדבר הזה, לפטר את זה וזה, לפטר את זה. על מה היא פוטרה? מישהו אמר משהו, עשה משהו. יודעים על מה היא פוטרה? לדעתי עושים שם קיצוצים. לדעתי יש שם שינויים... טוב. ושינויים גם פוליטיים בערוץ 13, אתה חושב? שיש שם כאילו איזו תפיסה? בתחושה שלי כן. כי הבוס שם...
בתחושה שלי כן, אני לא יודע, אין לי מושג. אה, יש תפיסה פוליטית לערוץ 13? בטח. לא שמת לב? לא, לא שמתי לב. אוקיי, אז תתחיל איתן כן. להסתכל. אוקיי, רבותיי, בואו נמשיך. בצל התרסקותו בסקרים, פעילים רפובליקנים בכירים העלו לאחרונה את האפשרות שנשיא ארצות הברית דונלד טראמפ יפרוש מהמרוץ לכהונה נוספת בבית הלבן. לפי דיווח בפוקס ניוז, הפעילים חוששים כי טראמפ לא יצליח לגבור על יריבו ג'ון ביידן, שהולך ומתחזק בסקרים. טוב, נפתח שם פער של איזה 13-14% לטובת ביידן, הרבה מדינות נהיו כחולות, מה שהיה פעם אדומות. הפכו לכחולות, טראמפ הוציא לדעתי ספין שיש מצב שהוא יפרוש, לא מאמין שהוא יפרוש, לא רואה את הדבר הזה קורה, ולדעתי אנחנו עוד לא התחלנו את המשחק, זה מה שאני חושב. גיל, בבקשה. טוב, הסקרים כמובן הם לא רלוונטיים בהקשר הזה, כי זה הולך בשיטה של אלקטורים, אנחנו לא באמת, אין משמעות לסקר הלאומי שבודקים את כלל אזרחי ארצות הברית. לא, לא, אבל הסקרים בודקים מדינה מדינה. בסדר, אז במדינות הוא יותר חלש, אבל אנחנו זוכרים שבמדינות הדברים יכולים להשתנות מאוד במהירות, כי המנצח לוקח את כל הקופה, ותמיד זה נסגר על המדינות המתנדנדות. לא על הרפובליקניות, לא על הדמוקרטיות, אלא על מדינות האמצע. כך שלדעתי, אם זה הפער, אבל זה עוד לפני האימותים, זה עוד לפני החקירות על ביידן, עם אוקראינה וכל הסיפור הזה. ובשפל של טראמפ מבחינה כלכלית. יש לי המבחן, מה שקוראים המבחן, מי אם הוא יהיה או לא יהיה. יש לי בת דודה, מהמשפחה הטורקית שלי בארצות הברית, גרה בעיר קטנה במדינת ניו יורק, בעלה הוא אינסטלטור. כל עוד הם תומכים בטראמפ, אני יודע שטראמפ ינצח. הם כאילו האמריקה הממוצעת, האנשים האלה שתומכים. ואז כשאז אמרו שטראמפ לא ייבחר ותיבחר קלינטון, ידעתי, הם הצביעו טראמפ, ידעתי שטראמפ ינצח. וגם עכשיו הם עדיין בעד טראמפ, לא כל כך בעד טראמפ כמו שהם נגד מה שקוראים. בני, יש לך תפקיד, אתה חייב לוודא שמצביעים לטראמפ. השנאה ללפט בארצות הברית. נגטיב לפט אמרת? הם קוראים לזה נגטיב לפט. השנאה לנגטיב לפט. מה, שכאילו השמאל נגד כל דבר? זה כמו אצלנו, השמאל הקיצוני. לא, כל אלה שהם השמאלנים שהם נגד הכל. כן, זה קלאסי. הרתיעה מהם היא כל כך גדולה שהם מוכנים אפילו לחבק את טראמפ, גם אם הם לא אהבו את טראמפ, יחבקו אותו רק בשביל לא להיות עם הנגדים. אז אתה חושב שטראמפ ינצח? כן. גם אני. אני חושבת גם שצריך לבחון את זה. אני נוטה להסכים איתך, שני דברים. אחד, ביידן חלש מאוד. זה לא המועמד שיכול לעמוד מול טראמפ בקלות. הדבר השני זה, בואו נסתכל על זה בעיניים כלכליות, ובסוף זה מה שאנשים בעצם בארצות הברית בודקים. ולפני הקורונה, טראמפ הפך את כלכלת ארצות הברית בדיוק כמו שהוא הבטיח. הוא עשה אותה Make America Great. ועדיין הבורסה טובה. ועדיין הבורסה טובה, למרות כל הקשיים, הוא גם שופך עכשיו המון כסף פנימה לתוך השוק, והכלכלה לא מתמוטטת למרות הקורונה. חוץ מזה שהוא גבר. אני לא אומרת שהוא גבר, אבל בוא אני אגיד לך, אני מעדיפה לראות נשיא פרו-ישראלי תמיד בבית הלבן, מאשר לראות נשיא שונא ישראל. הבת שלו יהודיה. בת יהודיה, והוא אוהב ישראל. יחדים יהודים. והוא מאוד מושפע מהאוונגליסטים. זה יותר ממה שיש לרפורמים בארצות הברית. ולכן הוא תמיד ייתן חשבון. זה תמיד טוב לנו. בסוף אני חושב שכמו בארץ, כמו שהשמאל בארץ דאג שביבי יהיה ראש ממשלה, גם שם השמאל ידאג שטראמפ יהיה ראש ממשלה. הישנוניות של ביידן, הנגטיב לפט. הנגטיב לפט, כמו שהגדרנו, זה יגרום לטראמפ רק לעלות בסקרים, וסקרים תמיד משקרים. במיוחד בצד ימין. זה נכון? כן. זהו, מצינו רבותיי. כן, איך אפשר לדבר על ארצות הברית? טראמפ אוהב להיות אנדרדוג, כמו פעם שעברה. תראו, הבעיה של המהומות שהיו עכשיו, שבעצם נראו שלא נשלטות, זה אחד הדברים הקשים שקרו לטראמפ. שהוא איבד שליטה. בכלכלה. כאילו איבד שליטה. לא, לא, על האיבוד שליטה. גם זה, גם העניין הזה של המהומות, שאנשים בזזו שם, כאילו אנשים בזזו ואחרי זה עלו עם מה שהם בזזו. אבל זה גם חרב פיפיות, מכיוון שמעמד הפועלים הלבן של מעמד הביניים בארצות הברית, הוא רואה את הדבר הזה, בעוד חודש, חודשיים הוא יהיה במקום שהוא יפנים ששנייה רגע. למה אני הולך להצביע פה בדיוק? לביידן? ביידן הולך עם המופרעים האלה. בדיוק, בסדר, אבל כן הייתי... סבבה, בואו נמשיך, בבקשה. בואו נמשיך. אוקיי, ברמלה הולכים לקרוא עכשיו כמות של רחובות. אפשר לראות את הרחובות האלה ברמלה של... על שמות של ערבים, של זמרים ערבים. אבל לא קומטות, זה נהדר. תראו, קודם כל רמלה זה העיר האהובה עליי, כי כל שבוע אני נוסע לשם לשוק, והשוק של רמלה הוא השוק... אני אכלתי אצל סעיד לפני איזה שבועיים. אני הולך לאיזה... לא, אני הולך... יש איזה חומוס שאני הולך אליו, לא החומוס המפורסם. אוקיי. לא חלי. כלומר, רמלה עיר נהדרת. עכשיו, קולטום ועבד אל-והאב,
הם, נכון שאום קולטום לא הייתה אוהבת ישראל ועשתה, והייתה אוהדת של נאסר והכל, אבל גם בעיני יהודים היא נערצת. ואני רק צריך לחזור על משהו שאמר אלי אמיר, באיזשהו דבר שהוא כותב עכשיו, שפרסם אצלי, הוא אמר שאבא שלו אמר, שני ניסים קרו לנו במאה שלנו. אחת, אום קולטום, והשני, תקומת מדינת ישראל. ואמר את זה אבא שלו, היהודי העירה. מי שמבין את הסאונדטרק, זה הסאונדטרק של הילדות שלי, סבא שלי, זה המוזיקה שהיו שומעים. ואתה לא יכול לנתק את זה, אתה לא יכול לבוא ולהגיד, זה לא חלק מהתרבות הישראלית היהודית. הם ידעו לשים בצד את הדעות הפוליטיות שלה. תאמין לי, הם היו כולם ליכודניקים, כולם ימנים. עדיין שמעו אותה, גם אי אפשר להיות אנכרוניסטי ולהגיד בגלל שהיא תמכה בנאצר ואחד מ... באמת זה הסאונדטרק של המזרחיות הישראלית ושל הערביות הישראלית. לגמרי צריך לקרוא. אני נאלץ להסכים עם השמאלנים. זאת אומרת, כשאנחנו מדברים על קריאת רחובות בשם, צריך לראות אם האוכלוסייה רוצה לקרוא ככה לרחובות, אצלה בעיר, אז הזכות כמובן בידה. לא הבנתי את ה... זאת אומרת, באמת לחזור עכשיו למצרים. זאת אומרת, גם מצרים השתנתה. כן, גם נעשה. זאת אומרת, עכשיו... קולטום, אבל לא נשאר. זאת אומרת, נכון, שהיינו במצב מלחמה... זאת אומרת, לא לקרוא שם לרחובות מבצע סבנה. לא, אגב, נדמה לי שהרחוב הזה שרוצים לשנות אותו זה משהו כמו, משהו על הגטאות, נדמה לי. לוחמי הגטאות. לא, אני חושב שהשמות זה רחובות בשמות. לא, זה שמות עם מספרים. לא, לא, לא. אחד הרחובות הוא עם שם קיים, לוחמי הגטאות יהפוך לזה. אבל בסדר, אני זוכר שגם בבני ברק, סליחה על ההשפעה, הרצל הפך ל... הרב שח וכולי, זאת אומרת. היה לאו מטורף בתקשורת. בסדר, ואני אין לי בעיה עם זה, זאת אומרת, כשאוכלוסייה המקומית רוצה לקרוא. לפי דעתי, היה צריך בתל אביב לקרוא לרחוב אום קולטום, וזה היה עושה טוב למזרחיות, כאילו, איפה שלא... אבל אגב, אני חושב שלפני, זאת אומרת, לפני השמות הערבים, אני רק מציע בשקט, אולי יש עוד אוכלוסיות בתוך מדינת ישראל, יהודיות גם, זאת אומרת, ישראליות, סליחה, שאולי גם מודרות, אגב, מזרחים, נשים, חרדים, אולי אפשר לתת כמה שמות של רחובות עליהם גם. כשהוא קודם הזכיר את רחוב הרצל, שהחליפו אותו לרחוב הרב שח, ואין ספק שכל האוכלוסייה ברחוב הרצל רוצה שהרחוב יקראו הרב שח. היא לא מתחברת לדברים האלה. אולי היו צריכים לבחור ברחוב אחר להחליף. אבל כמו שהוא אמר, צריך להסתכל מה האוכלוסייה רוצה. אם נסתובב ברחובות יפו, יש שם המון שמות של אדמו"רים ואנשים שגרו ביפו. קדושי אירופה. אז אני הייתי, עשיתי פעם כתבה, כשהחליפו המון שמות בזמן וירשובסקי, שהוא היה בראש ועדת שמות בתל אביב, החליפו את השמות של, שמות שהיו מספרים ביפו, נתנו להם שמות. איזה שמות? ז'אק אופנבך. ואני הלכתי לרחוב ושאלתי את השכנים הערבים שם, את התושבים, תגיד, איזה רחוב אתם גרים? אז הם אומרים, אי אפשר להגיד את השם. כאילו, איך נתנו לנו את השם הזה? טוב, הם לא יודעים גם להגיד אבל פלסטיני, בוא. לא, בסדר. בסדר, אבל זה איזה ניתוק. סבבה, הבנתי את הנקודה, בואו נמשיך. פרסומות, פרסומות, ואחרי זה חוזרים על התקתק. טוב, אנחנו אהלן, שלום, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9, מרבע ל-9 עד רבע ל-10, ותכף רבע ל-10, אז בואו נתקתק. זאת החוברת הזאת נקראת מעמול, אני עושה אותה עם הסטודנטים שלי במכללת ספיר, מדי שנה יש לנו קורס, הקורס הזה כולל את עשיית החוברת הזאת, שהיום יצאה ממש עבה השנה, למרות הקורונה. מחר יש ההשקה שלה, ואני פשוט גאה בכך שבמכללת ספיר עושים עבודה כל כך טובה, והסטודנטים ברמה כל כך גבוהה, ואני גאה בסטודנטים שלי. יישר כוח. דינוש. טוב, אז מחר זה יום שנה של סלומון טקה, ו... אני כן רוצה לדבר ככה על זה שאנחנו שוכחים את הדברים האלה ואיכשהו הדברים האלה מתפיידים ונעלמים ואף אחד לא באמת יורד בסופו של דבר לחקר העניין ובסוף אין שם מי שנותן את הדין על מה שקרה. הילד הזה זה הילד של כולנו, אנחנו צריכים באיזשהו מקום להבין מה קרה שם, אולי בשנה הבאה. גיל. לא. אין גיל, גיל לא רוצה לתקתק. מה שמתם עליו? אני הורשתי את הזמן שלי ליוני. ליוני, שימו על יוני מצלמה. מצלמה ליוני, בבקשה. קונטרול, בבקשה, יוני. כן. הערב הגעתי לפה מהעיר האדומה אלעד.
השבוע אלעד הפכה לאייטם בעל כורחנו, הוכנסנו לסגר מהיר ונדיר. אז נכון, הוכח שהחישובים, חישובי משרד הבריאות היו טעות, שגויים, ובכל זאת לא הורידו לנו את הסגר. הסגר הזה לא גרם לשום דבר טוב. הוא, בעצם משרד הבריאות אומר לנו, תמשיכו להדביק אחד את השני בפנים, אני פונה למשרד הבריאות, אנא, תבדוק לפני שאתה עושה סגר. אוקיי, תודה שהייתם איתנו, אנחנו הפטריוטים, סיימנו זאת. גיל ברינגר, תודה רבה. בני ציפר, תודה רבה. יוני אייזנשטיין, תודה. ודינה דיין, תודה גם לך. תודה לכם, כאמור, אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח. אנחנו נהיה פה גם מחר בשעה 8:45. שיהיה לכם המשך ערב טוב, ביי, צ'או, להתראות, אוהב דקל.